ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. הרמטכ"ל גדי איזנקוט נדרש לסוגיית חוק הלאום על רקע פרישה שנייה מצה"ל של קצין דרוזי. הוא אומר, הרעות עם אחינו הדרוזים תמשיך להוביל אותנו. שדי זידן, סגן מפקד פלוגה לוחמת, אומר לערב ערב, אני לא מוכן להיות אזרח סוג ב'. אנחנו מזרחים שרגים, וזה נגד אותי העקרונות שלנו, זה נגד מה שאנחנו מרחים. אני לא מוכן לתת יד כדי להמשיך את הצבא. כלא בגלל שיר, 5 חודשי מאסר ועוד 0.5 שנה על תנאי, נגזרו היום על המשוררת הערבייה דארין טאטור בגלל שיר שכתבה ובו המילים "התקומם עמי למען פלסטין ערבית". המשך האפליה בעקבי ברקן, משרד הכלכלה מאיים לקצץ את התמיכה ביקב בגלל הפגיעה בעובדים יוצאי אתיופיה שנחשפה כאן בחדשות הערב. נערך פה את אחד הנפגעים שהורחק מייצור היין. זה באמת עצוב מאוד. יש שם מחלקה, כולם נכנסים. ואני לא נכנס, לפעמים בא לי לדע, לפקוט. התפילין אוכלי היודאיקה ששרדו את השואה הגיעו לישראל, לא שרדו בסוף השבוע את בלוני התבערה מרצועת עזה. לראות ספרים קדושים שרופים ותפילין שרופים ככה, אז מחזיר אותנו זיכרונות לפני שנים. התמונות הללו צולמו בחוף נתניה, קרישה שנלחמת על חייה, בסופו של דבר לא שרדה. עד כמה זה נדיר, עד כמה היא מסוכנת, נבדוק בהמשך. ו... אחרי שכבש את העולם על הלהיט קיקי דו יו לאב מי, מגיע גם לצה"ל. מגיע עד לאמבולנס הצבאי, פינה חדשה של רועי שרון, כתבן הצבאי, הוא יביא את סרטוני החיילים החדשים. ערב ערב, אנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, סערת חוק הלאום סוחפת גם את צה"ל. הרמטכ"ל מקיים שיחה באולי עם מנהיג העדה הדרוזית, מואפק טריף. מוקדם יותר הודיע קצין דרוזי שני שהוא פורש מצה"ל בעקבות אישור החוק. מדובר בשדי זידן, סגן מפקד פלוגה בגדוד לוחם. הנה מה שאמר היום בשיחה עם בנימין גל, איש מערכת ערב ערב. הנה. נתתי את הנשמה שלי, נתתי את הכל בשביל המדינה הזאת. פה של דבר, מה שהחוק הזה נותן לנו הרגישה, שאנחנו מזרחים שרגים. וזה נגד אותי העקרונות שלנו, זה נגד מה שאנחנו מאמינים. אני לא מוכן לתת יד להמשיך לשרת את הצבא בצורה כזאת, שהמדינה והממשלה יורקת עליי ועל העדה שלי. ואמרתי, אני לא משתתף בזה. קוראים לך למילואים, אתה מגיע, אתה מתייצב? לא. לא מתייצב. 70 שנה מדברים איתנו על שוויון, זה מה שנותנים לנו, יריקה בפרצוף. מה יגרום לך כן להישאר בצה"ל? שייתנו לנו להיות שחקנים כמו כולם. לא משנה מה העדה שלך, לא משנה מה אתה. להיות כמו כולם. למה? בגלל שאני לא יהודי, אני לא יכול להיות אזרח רגיל? רועי שרון, כתבן הצבאי, שלום. עדכונים מהדקות האחרונות נתחיל. בבקשה. אז הקצין, לא שדי זידן, אלא הקצין לפניו, כן, אמיר ג'מאל קורא לו, גם הוא סרן ביחידה לוחמת, גם הוא הודיע בפייסבוק. קודם כל הוא קרא לממשלה או לראשי העדה לפעול כדי לבטל את שירות החובה עבור בני העדה הדרוזית, וגם הודיע על כך שהוא פורש מהצבא במחאה על חוק הלאום. ובדקות האחרונות צה"ל מודיע שהוא ננזף על ידי מפקדיו, הוא הושעה ל-14 יום, מפקדיו הבהירו לו שאין מקום לשיח הפוליטי הזה בתוך שורות הצבא. מצד שני הודיע שהוא עוזב את הצבא. הוא הודיע שהוא עוזב, אבל... יחכה שיפרוט את מדיו ואומר את הצבא. אתה יודע, יש חוזה, הוא איש קבע, הוא צריך להתיר את החוזה הזה. בנוסף, הרמטכ"ל איזנקוט משוחח היום עם מנהיג העדה הדרוזית, השייח' מואפק טריף. והשייח' מואפק טריף אומר לרמטכ"ל איזנקוט שהוא קורא לבני העדה הדרוזית להשאיר את המחלוקות מתוך הצבא. הוא אומר, אנחנו ננהל את המאבק הזה עבורכם, אתם, והוא בעצם מתייחס לקולות שאנחנו שומעים מתוך שורות הצבא נגד חוק הלאום מקרב בני העדה הדרוזית. אתם אל תתערבו בסיפור הזה, אנחנו מנהיגי העדה, כך אומר השייח' טריף לרמטכ"ל איזנקוט, אנחנו ננהל את האירוע הזה עבורכם. וזה מסר שהרמטכ"ל גם היום
מוציא הודעה יחסית חריגה, שהוא אומר אסור שהשיח הפוליטי הזה, שהוויכוחים האלה יכנסו לתוך שורות הצבא. אנחנו ביד אחת עם בני העדה הדרוזית, עם הבדואים, עם כל המיעוטים שיש בצבא, אנחנו הולכים עם אותם ערכים שהיו עד היום, תעזבו את חוק הלאום בצד. מיד אנחנו נדבר בחבר הכנסת אכרם חסון מכולנו לגבי הפרישה הזאת השנייה ש... אבל זה מתחיל להיראות כמו איזה סכר שנפרץ, קצת מדבק שם, בוודאי מדאיג את הצבא. זה מדאיג את הצבא, ולכן גם ההודעה הזאת של הרמטכ"ל אייזנקוט, וגם שיחת הטלפון בין הרמטכ"ל לבין מנהיג העדה הדרוזית, עד עכשיו זה עדיין, אנחנו לא רואים כאן מחאה המונית. ראינו שני קצינים שפרסמו בפייסבוק, יש קצין נוסף, גם הוא סרן, שהוא לא כתב בפייסבוק, אבל הודיע למפקדיו שהוא מבקש לעזוב את הצבא, להשתחרר מצה"ל. פה ושם שומעים עוד קולות, כאלה שלא רוצים לבוא למילואים, אבל בסופו של דבר בני העדה הדרוזית עדיין לא נסחפים אחרי המחאה הזאת, מרגישים מחויבות לצה"ל, ועכשיו אנחנו רואים את הצעדים שהצבא עושה מחשש שזה באמת יתרחב וזה יפרוץ, ואז כבר יהיה באמת קשה לשים לזה סוף. ותראה, אני מעריך שאחרי הצעדים האלה, וגם הקריאה המפורשת של השייח' טריף, שזה לא ילך ויתרחב, גם אם פה ושם אנחנו נראה זליגות. מה יעשו הפוליטיקאים? זה כבר שאלה אחרת. רועי שרון, תודה רבה. והנה עוד קטע מדבריו של שדי זידן, סגן שדי זידן, שעוזב את הצבא. הוא לא מוכן להישאר בתור אזרח סוג ב' בצה"ל. החוק הזה נותן לנו הרגשה שאנחנו אזרחים סוג ב', וזה נגד אותי העונות שלנו, זה נגד מה שאנחנו מאמינים. אני לא מוכן לתת להמשיך להישאר את הצבא. שלום לחבר הכנסת אכרם חסון, מפלגת כולנו. שלום וברכה. אתה שמעת איתנו את הדברים של שדי, התייחסות שלך אליהם? אני כתבתי לו בבוקר וגם דיברתי עם בני משפחתו ואמרתי לו שאנחנו לא מערבים שמחה בססון. אנחנו לא משרתים את הפוליטיקאים, אנחנו משרתים את מדינתנו, מדינת ישראל. אנחנו מחנכים את הבנים שלנו לשרת, זה ערך עליון. מבחינתנו זה לא רק חובה, אלא זה זכות גדולה מאוד לכל דרוזי. לכן המדינה והמולדת היא שלנו ואנחנו נמשיך לשרת ונמשיך לקדם. אני מבין את התסכול שלו, אני מבין את האכזבה של כל הצעירים, אבל בשביל זה אנחנו נמצאים. אני עתרתי לבגץ, אנחנו מאמינים שבמסגרת החוק אנחנו נפסול את החוק הזה שנולד בחטא, נולד כתוצאה מקומבינה בין גפני לראש הממשלה, ואנחנו מתביישים בקומבינה הזאת, במיוחד גפני שהוא איש דת, איש ערכים שתמיד... תכף נדבר על גפני, תכף נדבר על גפני, אבל אתה מרגיש שמדובר באיזה סכר שאולי עומד להתפרץ? אני מבין שאתה נגד פרישה מצה"ל בגלל החוק הזה, לפחות בשלב הזה. התחושה שלך שזה רק טפטופים ראשונים וזה הולך ויגבר? זה ייגמר מהר מאוד, כי גם היום אני פניתי לכלל בני העדה הדרוזית וביקשתי מהם להוציא את הדברים האלה מראש. אנחנו ישראלים גאים, נלך עם קומה זקופה, זו המדינה שלנו, זו המולדת שלנו. מה זה אומר להוציא את הדברים האלה מראש? מה זאת אומרת להוציא את הדברים האלה? אתה אומר לא לפרוש מהצבא, להישאר בצבא, גם אם החוק הזה בסופו של דבר יישאר בספר החוקים של המדינה. נכון, אני מבין ללבם של הצעירים, אבל אני לא מצדיק אותם. כפי שאמרתי, אנחנו לא משרתים למען הפוליטיקאים. אנחנו לא שותפים עם הפוליטיקאים גם בחוקים האלה. אנחנו במדינת חוק ובמדינה דמוקרטית. המנהיגים של העדה הדרוזית החליטו שאנחנו נתגייס חובה מאז 1956, ולכן אנחנו נמשיך לכבד ולעשות את הכל. כפי שאמרתי, אנחנו והעם היהודי בברית חיים. שדי זידן מרגיש אזרח סוג ב'. לו הייתם מתייחסים אליי כאזרח שווה בין שווים, הוא אומר, הייתי כמובן שמח לשרת. ואתה אומר לו מה? הוא כן אזרח סוג ב', הוא לא אזרח סוג ב'. איפה זה עומד עכשיו? מבחינתי שדי וכל בן מיעוט שאוהב את המדינה ומשרת אותה הוא אזרח סוג א'. אם התנאים מקטלגים אותנו כסוג ב' מבחינת הזכויות, זה לא אומר שאנחנו אזרחים סוג ב'. אנחנו אזרחים סוג א' באמונה שלנו במדינה, בערכים, בסמלים, בבתי המשפט, בדמוקרטיה, ולכן נעשה את הכל על מנת שהתופעה הזאת היום תקטל. אף אחד לא ידבר על זה יותר. אנחנו מדברים עם כל הצעירים שלנו, נמשיך לדבר באותה נימה שהמדינה הזאת זה אנחנו.
אין לנו מדינה אחרת, אנחנו לא מדברים כאילו אנחנו והם. אנחנו ביחד, אנחנו והיהודים ביחד. הם ישנם פוליטיקאים קיצוניים שלא חושבים עלינו. גם אם החוק הזה לא יבוטל. גם אם החוק הזה לא יבוטל על ידי בגץ, ואתה כמובן חלק מהעתירה. בוא רגע נזכר בדברים שהביא אתמול כתבנו עקיבא וייס, הקלטה בלעדית של חבר הכנסת משה גפני, דגל התורה, והוא מסביר סוף סוף מה עמד מאחורי החקיקה הזאת של חוק הלאום. הנה. כלומר, זו הייתה עסקה, גיוס תמורת לאום, לאום תמורת גיוס, אבל למה הטענות שלך זה נגד משה גפני? יש ראש ממשלה שהוא עשה את כל המרקחת הזו. כי גפני הוא איש דת, איש ערכים. ראש הממשלה הוא לא איש ערכים? רגע, אני לא מבין. יש צעירים דרוזים שנהרגו כדי להגן על בתי הכנסת בירושלים. והדתיים תמיד אמרו לנו שאתם בשר מבשרנו, לא נשכח אתכם. ברגע שבא גפני ועושה עסקה על גבם של אלה שמשרתים את המדינה, על גבם של אלה שנהרגו למען גפני ואחרים, אני מרגיש נפגד. לא מתאים ליהדות התורה, לא מתאים לדתיים ולחרדים. אבל מי יזם את העסקה הזאת? מה זה עסקה? זה עסקה שהוא הציע אותה? מי יזם את העסקה? מי קידם את העסקה? מי בישל את כל העניין הזה? אתה לא יודע? אין לך כתובת לעניין? אני יודע, ולכן אני לא הסכמתי ללכת לפגישה שהייתה לפני יומיים עם ראש הממשלה. אמרתי, הפגישה כבר מיותרת. אנחנו קוראים את הדברים של ראש הממשלה בין השורות. הוא לא רוצה לשנות, ולכן אין לנו מה לעשות שם. אנחנו מאוכזבים מאוד מראש הממשלה. אבל אני גם פוליטיקאי. אני לא הייתי מוכן לחתום או לבוא בדיל לשום עסקה מלוכלכת שתפגע באחי היהודים. זו עסקה מלוכלכת. ולכן יש, הפוליטיקה זה לא רק מלוכלכת. חוק הלאום הוא עסקה מלוכלכת, זה מה שאתה אומר? בוודאי, זה חוק שנולד בחטא. זה עסקה שנעשתה כדי לטפל בחוק הגיוס עם החרדים. למה צריך להיות על גבם של אזרחים נאמנים, אזרחים שנתנו את הכל למדינה, מאמינים במדינה? אנחנו נרגשים, נפגדים, ואני אומר לך, זה מוכיח לנו שבפוליטיקה אין אלוהים, לצערי הרב. תודה רבה, אכרם חסון, חבר הכנסת מכולנו. תודה רבה לך. תודה לכם. ומי שחשף את העסקה המלוכלכת הוא כתבנו עקיבא וייס שלום, ואת ההקלטה של משה גפני ששמענו אותה קודם. רק לומר ראשית, בדגל התורה תוהים מי המדליף שלך, אתה רוצה לשתף אותם? אני לא אשתף, אבל כן, בדגל התורה אנחנו שומרים גם על משתתפים מתוך הישיבה שכבר מדברים על פוליגרף, הם דורשים, כל אחד מקבל גם תגובות, וגם יש פרסום באתר בחדרי חרדים על כך שיש דרישה בין המשתתפים בהנהלת דגל התורה שהם דורשים פוליגרף, הם מרגישים קצת לא בנוח, אנחנו... או שישבו על ספר התורה, שזה לא הם. אני מקווה שימשיכו להדליף משם, וגם הישיבה הבאה, ואני לא מאמין, הערכה שלי שאני לא מאמין שיהיה פוליגרף, השתתפו שם רבנים בישיבה, גם בכירים, חברי כנסת, שערים, אבל כן, בדגל התורה זה הנושא שם, גם ההקלטות הפנים חרדיות שהבאנו ביום ראשון, בנושא גפני ליצמן, התקפה של גפני על מועצת גדולי התורה של אגודת ישראל, בנושא חוק הגיוס, גפני מאשים אותם שם בתחייה של החוק הזה לבגץ, בכך שהוא בעצם חסם את החוק, וגם בהקלטות של אתמול. אבל זה לא שחשדנו שהכל היה טהור פה, נכון? הרי החרדים אמרו שהם מתנגדים לחוק הלאום קודם, והם מתנגדים בדרך כלל לחוקי יסוד, בכיוון שלך תדע מה זה יביא בבגץ, אז... הייתה תחושה שזה קשור לגיוס ומישהו הבטיח משהו למישהו? הייתה תחושה, אבל לא ידענו, כי בסוף חוק הלאום זה חוק ששנים ניסו לקדם אותו, החרדים התנגדו, ובטח גם עכשיו, עד לפני כמה חודשים, נתניהו ניסה לקדם, החרדים אמרו, אין על מה לדבר על זה. גם אחרי שעברו תיקונים, ישבו עורך דין מירון מטעם יהדות התורה, ישב עם חברי הכנסת של הראשון. ועדיין התנגדו? עדיין, ומשהו קרה בסוף. וזה בעצם גפני מספר, כן, נתניהו דיבר, ביקש, ואנחנו... יצא המרצע מהשק. תגובות שמגיעות, עסקה מלוכלכת, שמענו? כן, אנחנו, יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, מגיב בעצם ואומר שנתניהו בעצם מכר את החיילים החילונים לטובת החרדים, אלה שהם לא מתגייסים, וגם הדרך מכר גם את הדרוזים. אנחנו רואים את חבר הכנסת איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, שאומר שבעצם מתברר שהם לא מדובר פה במשהו שנתניהו נגרע אחריו, ונתניהו שהוא הוביל אותו, כי גפני בעצם אומר, נתניהו אמר, זה חוק שלי, ועוד שורה של תגובות, יושב ראש מרץ גם גינתה את זה. הדבר הזה הולך לקחת אותנו הלאה, לקראת ההחלטה של בגץ בנושא חוק הגיוס, כנראה בימים הקרובים לקראת פגרת בית המשפט. עקיבא וייס, תודה רבה לך.
לראשונה בישראל הולך משורר, משוררת במקרה הזה, לכלא בגלל שיריו. 5 חודשי מאסר נגזרו היום על המשוררת דארין טאטור, לאחר שהורשעה בהסתה לאלימות בתמיכה בארגון טרור ברשתות החברתיות. שלום לפרקליטתה, עורך הדין גבי לסקי. שלום דבי. הנה ציטוט מהשיר, התקומם עמי נגדם למען פלסטין ערבית, לא די לי בפתרון של שלום, לא הוריד לעולם את דגלי, עד אשר הורידם מעל מולדתי. הורידם זה לסלק את היהודים מהמולדת, אז מה לא הסתה בשיר הזה בעצם? אני לא מבינה, אני בסך הכל עורכת דין, אני דנה בחוק, לא בפרשנות, לא מילולית ולא לא נותנת ציונים לשיר או לשירה. מה שוודאי זה שמדינה דמוקרטית היא אמורה להיות מספיק חזקה כדי להכיל שירה גם כשהיא מתנגדת למשטר, מתנגדת לממשלה, בדיוק כפי שקרה כאשר יהודים לאורך כל ההיסטוריה, משוררים גדולים, כתבו נגד הצאר, כתבו נגד המנדט הבריטי, וזה לא הייתה עילה לשלוח אותם לכלא. הנאשמת חצתה במובהק את גבולות חופש הביטוי הלגיטימי, פגעה בערכים חברתיים כבדי משקל, שחירות הביטוי נסוגה מפניהם. כך כותבת השופטת עדי במבילה איינשטיין. אז היא לא מקבלת את התזה שלך. היא לא מקבלת את התזה, ואני חושבת שבית המשפט פוגע במו ידיו בחופש הביטוי ובערכים המקודשים לדמוקרטיה. וכפי שאמרתי, מדינה דמוקרטית צריכה להיות מספיק חזקה כדי להכיל שירה או שיר של משוררת. הרי ברור לנו שמאוויים לאומיים קיימים בכל עם, ועדיף שאת המאוויים האלה יבואו על ידי ביטוי בשירה ולא בצורות אחרות. אבל מדינת ישראל רוצה להשתיק גם את הקול הזה, שהוא קול לגיטימי. כפי שבדיוק כמו שאמרתי, כפי שהקול של היהודים שחיו תחת המנדט או חיו במדינות אחרות, קראו ושרו וכתבו למען מולדתם ולמען הבעיות שלהם לשחרור. זו לא ממשלת ישראל, זה אפילו לא הפרקליטות. הפעם התפיסה ההפוכה משלך קיבלה גושפנקה של בית משפט. אתן ממשיכות הלאה, תערערו על הפסיקה הזאת, לאן זו הולך? כן, דארין תיכנס למאסרה בעוד כ-8 ימים. ובכל זאת אנחנו נגיש ערעור הן על הכרעת הדין וגם על גזר הדין. בכל זאת צריך לומר ביושר, היו פרסומים של טאטור שהם לא שירים ועלו בבית המשפט. באחד מהם היא כותבת, אללהו אכבר, הג'יהאד האיסלאמי מכריז על המשך האינתיפאדה בכל רחבי הגדה והרחבה לכל פלסטין, עלינו להתחיל בתוך הקו הירוק. זו ממש הנחיה לג'יהאד האיסלאמי איפה להתחיל את הפיגועים שלו. זו גם הצהרה שאת חושבת שנופלת בגדר חופש הביטוי, צורה של... מה שהיא עשתה שם, דובי, אם גם בית המשפט היה קורא את כל הזה, היא העתיקה פרסום שהתפרסם בעיתונות, ושוב, זה היה בתקופה של שהיו המון הפגנות בארץ בעניין הר הבית, וכן. זה צריכים הכל להכניס בפרופורציה, לומר שזה הסתה לטרור, אני חושבת שזה קצת מוגזם. אני רוצה להזכיר גם לך ולאחרים שאני הבאתי בפני בית המשפט דוגמאות של אנשים, של מקרים בהם אנשים הסיתו לרצח של פרקליט המדינה באופן גלוי ומפורש, והעונש שלהם, או ההתייחסות של המערכת כלפיהם, הייתה קלה בהרבה למה שקורה עם דארין. דארין טאטור הולכת לכלא, המשך דיון בערעור במחוזי. תודה רבה, עורכת הדין גבי לסקי. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו לסערה שעורר כתבנו אוריאל קיים מנוגע לאפליית יוצאי אתיופיה בעקבי ברקן. היא נמשכת. מסמך שנחשף אמש בחדשות הערב, ממנו עולה שבני העדה האתיופית מתבקשים להתרחק מהיין, לפחות עד סוף חודש אלול. שלום
אוריה. שלום דובי. חשבנו שזה חלף, לפני חודש פוצצת את העניין, כולם אמרו יהיה בסדר, זהו, מחזירים אותם לאותם תפקידים בדיוק. חגגנו את הבשורות הטובות אז, לא פחות מחגגנו את הבשורות הטובות. העובדים קיבלו את הבשורות, יודע מה, עזוב אותנו. העובדים חגגו את הבשורות הטובות הללו, ואז הם מספרים שמאז הם לא רבו נחת, האפליה נמשכת ונמשכה עד שמגיע מסמך הבנות שמגובש על ידי ההסתדרות ועקבי ברקה. ואני מציע ש... יש לנו קטע מהקטע בית מול, הנה. חודש עבר מאז סיפרנו לכם שבעקבי ברקן העבירו את העובדים ממוצא אתיופי ממחלקות ייצור היין בשל דרישת בדץ העדה החרדית המטיל ספק ביהדותם. עם הסערה הציבורית הודיעו ביקב שהעובדים יחזרו לתפקידם המקורי, אלא שבמציאות הדברים נראים אחרת. זה מסמך ההבנות שגיבש עקב ברקן עם העובדים בסיוע ההסתדרות, והנה שחור על גבי לבן האפליה נמשכת. כך למשל הסעיף שקובע כי בשל כמות גדולה מאוד של יין מסוג תירוש הנמצא בהשגחת בדץ העדה החרדית ומתוך רצון ואחריות מצד העובדים שלא לפגוע בכמות יימשך הטיפול ביין באותו אופן שבו טופל עד סוף חודש אלול. איך אמר המנכ״ל? ביזנס זה ביזנס, נכון? זה ממש כך. ביזנס זה ביזנס מבחינת עקבי ברקן. זו המדיניות שהפלטה את בני העדה האתיופית אז, וזו המדיניות שמפלה אותם גם היום. כי מה המשמעות של הסעיף הזה בהסכם ההבנות? זה אומר שהעדה החרדית ממשיכים לפעול, ובני העדה האתיופית מתבקשים לא להיות יהודים עד סוף חודש אלול. כלומר, להתאפק עם הכמיעה שלהם להיות יהודים. זה מה שבעצם היקב אומר. עכשיו, בני העדה האתיופית, העובדים ביקשו עוד סעיף. הם ביקשו שבדס העדה החרדית ינקטו נגדו סנקציות במידה והוא ימשיך בהתנהלות הגזענית שלו. נכנס סעיף כזה למסמך ההבנות, אבל באישון ליל, ביד אחת שעשתה ההסתדרות עם עקבי ברקן, המסמך הזה, הסעיף הזה, סליחה, נעלם כלא היה מאחורי גבם של העובדים, ואנחנו שומעים את העובדים בני העדה האתיופית שמספרים לנו האפליה הייתה, האפליה נמשכת, ואנחנו אפילו שוקלים להתפטר, כי אנחנו לא רואים את העתיד שלנו במקום כזה שמפלה אותנו. לא אני איש אגון, אתה יודע, אנשים אגונים לפעמים לא קונים בגדים שמייצרים אותם ב... במפעלי הזעה, בסוויטשופ כאלה. אז אני אולי לא קונה את התירוש של ברקן, כי אני יודע שזה תירוש שהודרו ממנו אנשים אגונים, יהודים טובים. עקבי ברקן כנראה חושבים אחרת, הם סבורים שלקראת החגים, באופן עובדתי יין תירוש הוא יין נמכר מאוד, אבל הם חושבים שהמחירות תהיינה גבוהות ומשמעותיות יותר עם חותמת בדץ העדה החרדית. ואגב, מעניין לראות את התגובה של ברקן, שהם אומרים, לאחר מעשה, אנחנו נשמיד את הסחורה הזאת. עכשיו דובי, שאלה שצריכה להישאל, ושאלנו אותה במהלך כל היום. אני מוכן לבוא להשמיד את הסחורה. כן, אבל למה להשמיד? מה, האם היין הזה לא יהיה טוב בלי חותמת העדה החרדית? גם לא. וגם למה להשמיד? האם בגלל שחלילה בני העדה האתיופית נגעו בו, ולכן הוא כבר לא ראוי להיות יין? את השאלות הללו שאלנו, לא קיבלנו עליהן מענה, אבל העיקר שיש תגובה של ברקן, וגם של ההסתדרות. תודה רבה. שאגב, ההסתדרות אומרת שהיין הזה ישווק. אוריה, תודה רבה, ואיתנו תודה. אחד מגיבורי הסיפור והכתבה, יוסף ברוך הוא עובד היקב שעומד במרכז הסערה. שלום לך יוסף. ערב טוב. יוסף, חשבנו שהעסק הזה כבר הסתדר, והוא מאחורינו, והנה אוריה אלקיים מספר אתמול, לא, עבר חודש, והעניין לא הסתדר בעקבי ברקן. האמת, גם אני חשבתי שהדבר הזה שהסתיים, אבל באמת לא הסתיים. הדבר הזה ממשיך. והתקופה הקצרה, כן, הפסיקו. וחשבנו הכל עבר כסדרה. אבל באיזשהו שלב באו אליי ואמרו לי שיש עדיין של מיץ של בהשגחת הבדץ. בדץ העדה החרדית. נכון. ולכן אתה צריך להתרחק ממנו. להתרחק ממנו עד שיבקבקו או שיכינו את היין הזה. עד... תקופה מסוימת, עד שיסיימו את ה... אתמול בכתבה אוריה חושף מסמך של ההסתדרות שחתמה אותו עם עקבי ברקן, ושם ההסתדרות מסכימה לכך שבגלל שהחגים מגיעים וראש השנה ותירוש, אז עדיין אתם לא תטפלו ביין כדי להפוך אותו כשר בעיני העדה החרדית. ההסתדרות פה תקעה סכין בגב. נכון, ההסתדרות... שיחקה לרד המשחק פה. ואיך דבר כזה חותמים, או
מביאים מסמך כזה. אני מההתחלה, גם לפני דיברנו, לא הסכמתי לדבר הזה. לפשרה הזאת. בדיוק. שבעצם אומרת, כן. לא, אתה עדיין לא יהודי בעיני העדה החרדית, ולכן אתה צריך לא לטפל ביין. נכון. וזה מסמך שההסתדרות חתומה עליו. נכון. זה מתחיל לפני 16 שנה, כשאתה מגיע לעקבי ברקן, ובמשך הרבה מאוד שנים הכל היה בסדר, והרגשת שווה בין שווים? כן, בין הבית אפילו. בין בית אפילו. בין בית אפילו. שם באמת היה הנהלה הקודמת, באמת התחסו אליי טוב, היה לי כיף, הייתי מחייך, הייתי רץ לעבודה. לפני שנה, מתחיל סיפור הזה עם הקשרות של בד"ץ העדה החרדית, ואתה, התפקיד שלך ביקב, אתה קולט את הענבים, נכון? קולט את הענבים עד שיש תהליכים. מקליטה עד שהולך למילוי בקבוק. למחלים אתה מעלה אותם, את הפסולת של הענבים אתה מוציא החוצה. מסננים אותם. מתעסק עם הענבים. מתעסק עם היין בקיצור, מההתחלה עד הסוף. ואז הגיע בד"ץ העדה החרדית. איך הם הסבירו לך בברקן שאסור לך לגעת ביין? הם הלכו סחור סחור, היו להם תירוצים, או שהם באו ואמרו לך את זה בפרצוף? בהתחלה היה ככה. בקבלת הענבים אמרו לי, הייתי עובד שם, אני עובד טוב שם. אמרו לי, אתה לא יכול להגיע לשם, אתה לא עובר שם. למה? כן, למה זה בגלל הבד"ץ. טוב, בסדר. לאט לאט עשו גדר, אמרו לי, היה אחרי שבציר נגמר, אמרו לי, עשו גדר הכל. לצערנו, אתה לא יכול להיכנס שם, כי אסור לך. למה? זה בגלל הבד"ץ. כל זה זרקו על הבד"ץ. כן, אבל אתה שואל, מה הסיפור של הבד"ץ? ואתה איש דתי, ואומרים לך, כי אתה לא מספיק יהודי בעיניהם? אין מי לדבר. אין מי לדבר. אמרו לך אסור, אסור, זהו, נגמר. והבנת שהסיפור הוא בזה שאתה יהודי ממוצא אתיופי. זהו, נקודה, כן, זה אני הבנתי. אבל אף אחד לא בא... מכיוון שהפרנג'ים כן המשיכו לעבוד. נכון. והיהודי ממוצא אתיופי השאירו אותו בחוץ. נכון. זה באמת עצוב מאוד. יש שם מחלקה, כולם נכנסים. ואני לא נכנס, לפעמים בא לי, לא יודע, לפקוט, אין לי איך לתאר הדבר הזה. אסור לי אפילו לקחת משהו, איזשהו חפץ, לקנות שם, סגור. כשאתה חוזר הביתה, אחרי יום כזה ויומיים כאלה וחודשים כאלה, מה אתה אומר לאשתך? מה רובץ על הלב? מה אתה מספר? את האמת, אני לא סיפרתי לאשתי. לא נכון, באמת. ברצינות. אני סיפרתי לה, המקרה הזה הולך להתפוצץ. רק בסוף סיפרת. כן, בסוף, קשה לי, אין מי לדבר, אין לך מי לברוק את זה. התביישת לספר לאשתך. אחד מהדברים זה, זה מקומם. גם היא תיכנס לאיזשהו, לא יודע, לאיזשהו היסטרי, לך תדע מה נכנס בה. ואני אוכל אותה שם, וגם אני אספר לאשתי, זה מאוד... אז לפני חודש פוצצנו את זה פה. וחשבנו שזה מאחורינו, והיא מתברר שלא. ומה עכשיו? אני מבין שרני רב אומר, הפעם הוא אומר שישפכו את כל התירוש. זה מה שהולך לקרות? אתה מאמין שזה יקרה? אני לא יודע. את האמת, ההחלטה זה החלטה שלהם, מה מחליטים, איך עושים. אני לא מבין בזה, אני לא יודע מה יעשו, זה החלטה שלהם. יוסף ברוך, היהודי. הרבה תודה שבאת אלינו. תודה רבה לכם. ונקווה שהסיפור, האפליה המזעזע הזה יהיה מאחורינו, ונשתה כולנו תירוש נהדר בראש השנה. אמן, אינשאללה. תודה רבה. תודה רבה לכם. מקווה ברקן נמסר בתגובה, אין ולא מתקיימת הפרדה והאפליה בין עובדי ברקן. החברה הודיעה על עמדתה זו לכל הגופים נותני הכשרות, כולל בד"ץ. התקיימו שיחות בין ההסתדרות לבין העובדים במטרה לאפשר הוצאת סחורה שיוצרה בעבר תחת כשרות בד"ץ, והחברה דחתה את שלל ההצעות שקיבלה. אולם כמנהגו נוהג, הסחורה תושמד, אין כשרות בד"ץ ואף עובד לא הוזז או יוזז מתפקידו. בהסתדרות נמסר, הסחורה שכבר יוצרה תצא החוצה בהסכמת העובדים, ובר מבורה שלא תהיה כל אפליה, והסתדרות תעמוד על כך במידה ותעלה התנגדות מאחד מגופי הקשות, ההסתדרות תפעיל את האמצעים העומדים לרשותה. מקווה מאוד. הפסקה קצרה ואחריה, אחרי ששרדו את השואה, הגיעו לישראל ונשמרו כאן במחולה, תמונות וחפצים עם ערך משפחתי, ולא רק, לא שרדו את טרור העפיפונים של סוף השבוע החולף. וגם
פינה חדשה כאן של קצין סרטונים ראשי, רועי שרון, עם הסרטונים הכי נועזים ומגניבים של חיילי צה"ל, והשבוע ספיישל קיקי. הפסקה קצרה כבר פה. בכלום, תחת לאדמה. זה בדיוק מקום להתאבד. אתה לבד, וזה העונש שיש לי. נחומן בר מדבר, החלק השני, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אמא שלי אומר לך, אתה אלבס, תעורר לעצמך. חסידיסטוק, הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. תקרא לך עכשיו, אני קולט, זה מרוקאי ברומניה. אף אחד לא יודע שאני מגיע הביתה, מה אני עושה? אולי, אם הייתי עוזב את המקום, אשתי לא הייתה הולך. אנחנו על המפית. מחר, אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. יו, יו, טוטי. אלי עתי. יו, איזה קטע. פתאום את עולה לי. לא קטע? כן, פתאום עליתי לך. איזה כיף לי. גם לי. אני אוהבת אותך. הפסיכולוגית, מחר ב-10. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות מכון אבשלום ללימודי ארץ ישראל, המשלב לימודי העשרה, סיורים ודרכים ומגוון חוויות. ערב ערב חזרנו, האם נראה מתישהו נשים מתמודדות ונבחרות ומכהנות כחברות כנסת מטעם יהדות התורה, מטעם אגודת ישראל? עתירה שדורש לבטל סעיף בנושא הזה שאוסר על התמודדות נשים נידונה היום בבגץ. השופטים הציעו לראשי אגודת ישראל למחוק את הסעיף, נתנו להם חודש לחשוב על העניין. איתנו עורכת הדין נטע לוי מעמותת איתך מעכי, מעכי משפטניות למען צדק חברתי. שלום לך, נטע. שלום, שלום. תחושה שלך, עורכת דין לוי, אפשר להבין משהו מבגץ, לאן הדברים הולכים? כן, אנחנו יצאנו מאוד אופטימיות מהדיון הזה בבגץ עכשיו. בעצם השופטים, הרוח נשבה באופן מאוד מאוד ברור, גם המדינה ואפילו המפלגה אמרה באיזשהו אופן שהסעיף, סעיף התקנון שעליו בעצם הלנו בעתירה הזאת, סעיף התקנון הזה הוא סעיף תקנון שמהווה אפליה חמורה נגד נשים ופוגע בשוויון באופן חמור. ובעצם לקראת סוף הדיון ככה עלתה השאלה האם המפלגה מוכנה לבטל את הסעיף הזה או לתקן אותו כך שלא יהיה כתוב רק שכל איש יהודי יכול להיות חבר במפלגה הזאת אלא כל איש או אישה, וכך בעצם לבטל את העוול הזה שנעשה ושמונע ושבעצם להסיר את השלט אין כניסה לנשים למפלגה. אני רוצה לשאול אותך, נאמר כל הנשים החרדיות שמצביעות לאגודת ישראל היו רוצות לראות ייצוג בכנסת. למה שלא יתכבדו, יקימו מפלגת נשים חרדיות ויתמודדו לכנסת ויצביעו בשביל המפלגה הזו? אז הסוגיה הזאת עלתה גם בדיון. באו נשים חרדיות לדיון הזה ואמרו, זה הבית הפוליטי שלי. אני מגיל אפס נופפתי בתקים של ג' כי זה הבית הפוליטי שלי. כאן אני רוצה להיות שייכת. אני לא רוצה להקים מפלגה אחרת. זאת המפלגה שלי, אבל אני רוצה ורשאית וזכאית בעצם להיות חלק מהמפלגה הזאת. היו כאן נשים חרדיות אמיצות מאוד שבאו ואמרו, כשחברי הכנסת החרדים נמצאים בממשלה, והם נמצאים כמעט בכל ממשלה וכמעט בכל קואליציה מאז הקמת המדינה, הם נמצאים בכנסת, אבל הם לא מייצגים אותי. הם לא מייצגים אותי לא בדיון שעוסק בבריאות נשים חרדיות, לא בדיון שעוסק בפגיעות מיניות בחברה החרדית. ואנחנו רוצות לייצג את עצמנו. ובית המשפט בעצם, אנחנו ככה קראנו לבית המשפט, לבגץ, לבוא ולתת את הגב הזה,
הזה לנשים החרדיות הללו, גם בבחירות הקרובות לרשויות המקומיות, גם שם בעצם בית המשפט מתבקש לתת להן ככה את הרוח הגבית, לבוא ולהעז ולומר, אנחנו יכולות, ואנחנו יכולות מבפנים. ולא מבחוץ, ולא שיגידו לנו, אתם בכלל לא חרדיות, וכבאמת מה שקרה בעבר, כשנשים חרדיות ניסו לעשות את הצעד הזה, אז הן נתקלו בהתנכלות קשה מאוד בתוך הקהילה החרדית. אוקיי. ברגע שיוסר, לפחות החסם הזה, אפשר יהיה לעשות את הצעדים הבאים הלאה. עורכת הדין לוי, אז אולי השינוי ההיסטורי לפנינו, נדע בתחילת ספטמבר, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. ואחת הנשים החרדיות שעתרו לבגץ בנושא, והיא זעקה היום לעבר השופטים שמדובר בפיקוח נפש, שהיא רחלי רושגולד. שלום לך, גברתי. שלום, שלום. את אחת הנשים שנטע לוי דיברה עליהן, שמילדות נופפו בפתק של ג' ועכשיו גם רוצות להיות מיוצגות במפלגה שלהן. נכון, אנחנו בעצם נשים חרדיות שמאז שיש לנו זכות בחירה, בעצם מצביעות עבור המפלגות החרדיות שבעצם לא מייצגות אותנו ולא נותנות לנו אפשרות לייצג את עצמנו. אני יכולה להגיד לך, עוד אפילו לפני שהייתה לי זכות בחירה בעצם, אז אתה יודע, פעלתי למען המפלגה, שרתי את השירים של המפלגה, ובעצם אני היום כחלק מהפעילות שלי בארגון נבחרות הולכת לוועדות, ואני יכולה להגיד לך שוועדה אחרי ועדה שעוסקת בנושאים שקשורים לנשים, ואין לנו ייצוג. אני נמצאת שם, אישה חרדית, משמיעה קול שאף פעם לא נשמע בכנסת, ואני שואלת את עצמי איך זה ייתכן. נושאים של פגיעה בשכרן של נשים חרדיות, נושאים שקשורים בפגיעות מיניות שמתרחשות גם בחברה החרדית לצערי, לא זוכים לייצוג, לא זוכים בעצם, לא משמיעים את הקול שלנו. אני רוצה לשאול אותך, האם להיות אישה חרדית זה לא בעצם לקבל על עצמך את זה שלגברים יש זכויות יתר, הם גם מתפללים ליד ארון הקודש ואתן רק בעזרת הנשים, ויש חציצה בין האוכלוסיות באירועים? האם לתמוך באגודת ישראל זה לא בעצם לתמוך בשלטון הגברים? תשמע, כנסת זה לא בית כנסת. לא ייתכן שבהיכל הדמוקרטיה הישראלי יאשרו תקנות של מפלגות שמדירות נשים. זה מה שקורה בבית כנסת ובארגונים דתיים, זה משהו אחר. כאן מדובר על פיקוח נפש. אני יצא לי שם קצת להתפרץ בבית משפט, כי אתה יודע, עסקו שם בדיונים שברומו של עולם וטיעונים משפטיים, אבל אני ראיתי את הבנות שלי לנגד עיניי, ואני ראיתי את העתיד שלהן, וזה לא יכול להיות שאנחנו נמשיך להתנהל בצורה כזאת, שגברים מספרים לכולם מה אנחנו רוצות. אנחנו כאן, נשים חרדיות, השנה היא שנת 2018, והגיע הזמן שיכירו בנו, ישמעו את הקול שלנו, ויתנו לנו גם מקום. ייתנו לנו מקום לא לדבר על דברים שהם לא בסדר, ייתנו לנו מקום לדבר עלינו, על ייצוג של נושאים שלא מספיק מיוצגים עד היום. רחלי, אנחנו לא מבקשות כאן איזה משהו שהוא רחוק מאיתנו. אנחנו מבקשות לייצג את עצמנו, להשמיע את הקול שלנו. ברור. אתה יודע, כל הזמן הטיעונים שהצד השני זה רב תרבותיות. על איזה רב תרבותיות מדובר? אמנם המגזר החרדי הוא מיעוט, אבל הוא מיעוט עם כוח שיכול להפיל ממשלה בלילה. הוא מיעוט שמדיר ומשפיל נשים. והמיעוט הזה ראוי שייתן מקום גם לנשים. זה באמת מדובר כאן בעיניי בפיקוח נפש. רחלי רושגולד, נסתפק עם דברים האלה. תחזקנה ידייך, תודה רבה לך. תודה. וממלחמה למלחמה. אחרי מכתב 200 הרבנים שכינו את הלהט"בים, חברי הקהילה הלהט"בית, סוטים ואומללים, כ-100 חברי הקהילה הגאה שגדלו בבתים דתיים, הם יוצאים נגד מכתב הרבנים, ואיתנו אורי לחמי מהחתומים על המכתב. אורי, שלום. תכף נדבר על המכתב ותספר על הרקע שלך ונדבר על הרבנים. אבל אני כן רוצה לראות תמונות של המשפחה שלך. מוזמן. בוא נראה קצת תמונות. תראה. אז תציג אותה, את המשפחה שלך. זה אני ובן זוגי ארז וביתנו הקטנה רוני. שנולדה בארצות הברית, בהליך פונדקאות. פה נמצאים עוד 3 הילדים שנולדו כאן בישראל, בהורות משותפת. אתה אב לארבעה. אני אב לארבעה. וואו. בהחלט. ששמע התמונות אפשר לראות כמה אנחנו אומללים, כמו שהרבנים כינו אותם. והגברת באמצע היא... כן, היא הם 3 הילדים הגדולים. כאן אתה יכול לראות תמונה שלנו בישיבת הר המור לפני 3 שבועות, שאחד מרבני החתומים על המסמך, נכחנו שם בחתונה של אמא שלי.
אז גם לשם בסופו של דבר הצלחנו להגיע. אז אתה משפחה דתית? אני משפחה דתית, מה שמכונה חרדלי, הציבור החרדי-לאומי. גדלת כשכיפה לראשך? גדלתי כשכיפה לראשי בירושלים, למדתי בישיבות. המכתב הזה באמת יצא כנגד המכתב הזה של אותם רבנים. מכתב שמנסה לתת איזשהו קונטרה גם ברוח הדברים שלו, גם בתוכן הדברים. הוא בעיקר פונה גם לקהילה הדתית, ומבקש שתיתן... כן, זה החבורה ברגע של... משפחה נהדרת. נראה ככה, כן. היא נראית סופר נורמטיבית. נכון. גם לדעתי, גם לדעתי. המשפחות הכי טובות מעיפים את הקריות לרצפה. בדיוק. תראה, בסופו של דבר אותם רבנים מעולם לא נתקלו ובחרו שלא לפגוש משפחות להט"ביות. אני חושב שהם היו מוכנים לפגוש, הם היו רואים שהם הרבה יותר נורמטיביים ממה שהם היו רוצים לחשוב שהם. אבל נורא קל לשבת בתוך בית המדרש ולכתוב מסמכים כאלה ולחתום עליהם בלי שאתה באמת פוגש את האנשים אחד על אחד ו... We're not your toys, אומרים הילדים לרבנים. לגמרי. תגיד, זה יותר מכעיס, זה יותר עצוב. אני חושב שאני, סביב רבנים שחותמים על דברים כאלה זה בעיקר מאוד מאוד מכעיס. כי כשאתה פוגש ציבור מול המשפחה שלי, לדוגמה, אני יכול להיות גם מאוד אמפתי, אני יכול להבין את המקום שלהם, אני יכול להבין את הקושי שלהם, אבל בסופו של דבר... יש להם קושי עדיין? יש להם קושי עדיין, מאוד מאוד גדול. כן, בסופו של דבר הרבנים שלהם לא אישרו להם, למשל, להזמין אותנו לאירועים, בהם יש פחות מ-150 איש. כי אנחנו נהיה בולטים מדי. אתם לא יכולים לבוא לאירועים? אנחנו לא יכולים להגיע, לא. לצערי הרב, לא. ההורים שלך רואים את הילדים המקסימים שהבאת להם? לא, אנחנו לא יכולים להגיע לאירועים, לא לבר מצוות, לא לבת מצוות. לפעמים חתונות, אם זה 400 איש, אז אנחנו בטלים ב-60. אז אנחנו יכולים להגיע. כמובן, אירועים שבהם יש קדושה, אנחנו לא יכולים להגיע, כי אנחנו מביאים איתנו את הטומאה. זה השפה שבה הרבנים מדברים. אמא שלי, תשמע, הם מאוד מאוד מתקשים. זאת אומרת, הם נמצאים במקום שהם מאוד קרועים. לכן הכעס גם הוא מול הרבנים, כי הם ניגשים אל אותם רבנים והם לא מקבלים מענה. המענה שהם מקבלים הוא מענה מאוד מאוד הלכתי. ובסופו של דבר, גם ההורים שלי וגם המון אנשים בתוך החברה הזאת, והורים לילדים, נשארים בעצם בלי מענה, והם קרועים באמת. אבל כשסבתא באה לבקר. כן. אני מניח שיש חום. נכון, כי בסופו של דבר, אתה יודע, מעל הכל, כשלב פוגש לב, וכשנולדה רוני, אז הרבי נשאר בחוץ, עם כל הכבוד. אז הרבי לרגע נשאר בחוץ, והגיע לשדה התעופה, וחיבקה את התינוקת שרק נולדה, כי זה יותר חזק ממנה. אבל באירועים של בת מצווה שלי, לפני שלושה חודשים של אחיינית אהובה שלי, לא יכולתי להיות נוכח עם המשפחה שלי. ולכן, עצוב. מאוד עצוב. מאוד עצוב, ובאמת מאוד מאוד מכעיס בעיקר, ברמה הציבורית, ברמה של רבנים שנמצאים באמת במקום של שליטה ושל כוח, בעיקר בחברה החרדית-לאומית, שעל כל דבר באים ומתייעצים ופשוט פוסקים שוב ושוב לא, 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 לא. תראה, בסופו של דבר, היום בשטח אנחנו רואים שהדברים קורים ברגליים, הם קורים בשטח עוד ועוד ועוד הומואים ולסביות בוחרים, או להישאר בעולם הדתי או לצאת ממנו, אבל המשפחות שלהם שם, והדברים קורים ברגליים, זאת אומרת, בסוף דברים משתנים ודברים קורים, אבל עדיין, העובדה שרבנים פוסקים וקוראים לנו סוטים ואומללים, היא מאוד מאוד מכיסה, מאוד מכיבה, ובעיקר יכולה לייצר המון נזק לאותם נערים ונערות שנמצאים שם ולא מרגישים שייכות ומחפשים מקום שהם יכולים להרגיש בו שייכים. אורי לחמי, שימחת אותנו עם התמונות האלה. תודה רבה. זה טוב לראות ילדים קופצים ושמחים תמיד. בכל נסיבה שהיא. תודה רבה, ערב טוב. גם היום המשיכו בלוני התבירה להגיע לעוטף עזה, אבל בסוף השבוע הם גם שרפו תשמישי קדושה. חפצים נדירים מתקופת השואה, ערכת תפילין, כל אלו עלו באש אחרי מפגש עם בלון תבירה שהגיע מהרצועה. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לידידיה סגל מקיבוץ סעד בעוטף. שלום ידידיה. שלום דב. אלה התפילין השרופים ממש בידיך, אם תוכל להראות לנו אותם ולספר לנו, זה קורה ביום שישי אחר הצהריים, ערב שבת, נכון? בדיוק, ערב שבת, כמה שעות לפני כניסת שבת. נוחת פה בבלון תבירה, שמצית פה את כל הרכוש. מצית פה שתי מחולות ועוד מחסן, ממש פה ליד שכונת מגורים. ומה עם התפילין? התפילין שייכים לחבר שלי, שכרגע מתגורר בחול. הוא שירת פה בתור חייל בודד בקיבוץ סעד במשך מספר שנים, והוא, אנחנו המשפחה המאמצת שלו, והוא השאיר פה את החפצים שלו בשביל שנוכל לשלוח לו את זה אחרי
זמן מסוים, או שהוא יבוא לעשות אותם. מה זאת אומרת לשלוח? אתה היית אמור לשלוח את התפילין האלה ביום ראשון, נכון? יום ראשון תחילת שבוע. בדיוק, היינו אמורים לשלוח ביום ראשון השבוע, היינו אמורים להעביר את זה הלאה, למישהו שהיה אמור לקחת את זה אליו. רק שיומיים קודם הגיע בלון התבירה ושרף אותם. מאז אותו רגע אתה חושב על משמעויות סימבוליות של העניין הזה? זה מה שעבר אצלך? כן. הפעם האחרונה שיצאנו לראות סיטואציה כזאת, זה לא... שלראות ספרים קדושים שרופים ו... תפילין שרופים ככה, אז מחזיר אותנו זיכרונות מפני שנים. סבא וסבתא שלי עם ניצולי שואה, ורוב הציוד כאן הוא שייך לסבתי. זה גם מדהים, כי סיפרת לנו שיש שם בציוד הזה של המחולות כלי כסף וספרי קודש שהם הצילו מאירופה, ואפילו סרטים שהם צילמו שם. זה נכון? סרטים שתיעדו את מה שהם עברו ואת החיים שלהם אחרי גם כן. אחרי הכל לא נשאר להם הרבה ממה שהיה להם לפני, וזה כל מה שנשאר להם אחרי. זה מה שהם בנו אחרי יותם השואה. וכל זה נשרף? כל מה שאתם רואים פה זה מה שנשאר. כל זה נשרף ביום שישי על ידי בלון התבערה. תגיד, לאן זה הולך? אנחנו נצליח להתגבר על התופעה הזאת? אני מקווה מאוד שכן. כרגע אנחנו עושים חשיבה מחדש. מה עושים? העודים המוצלים שנשרפו בערב שבת גם הם בגלל בלון התבערה. תודה רבה, ידידיה סגל מקיבוץ סעד. תודה רבה לך. תודה לכם. מהערב פינה חדשה בערב וערב, הצינור של הצבא. מיטב הסרטונים החדשים שרצים בצבא הגנה לישראל. איתנו רועי שרון, כתבנו הצבאי, שלום. שלום דובי. וצריך כבר לתת קרדיט למקור? כן, אנחנו פה באיזה שיתוף פעולה עם האתר, האינסטגרם והפייסבוק של חיילים מצייצים. הם בעצם דף הבית של כמעט כל חייל בצבא, מקבלים סרטונים ותמונות וכל מה שקורה בצהל וחיילים, כל הדחקות שחיילים מצלמים. מגיע לשם, ועכשיו כמובן, איך אפשר בלי הקיקי צ'לנג', אתגר הקיקי, טרש אמריקאי. לקפוץ מטנק מרכבה, סימן 4? הכל, הכל כבר היה בשבועות האחרונים, הסרטונים שמגיעים לשם, מחיילים מכל היחידות, כל הדרגות, קופצים מטנקים ומנגמש, באמת, ובאמצע תרגילים, והיא גוזרת חוגר, קצינה שמשתחררת, כל מיני. בואו נתחיל, נראה את הסרטון הראשון בחיילים מצייצים. אוקיי. חמוד. קיקי, do you love me? Are you riding? Say you never ever leave from beside me. Cause I want you and I need you. And I'm down for you always, KB. טוב, לפחות האמר הזה לא נמצא בתנועה תוך כדי. נכון, אבל הרבה מאוד כלים גם, הרבה מאוד סרטונים יש שם גם בתנועה. בואו נמשיך לרוץ על סרטונים נוספים. הנה, עכשיו, זאת קצינה בגולני, שמשתחררת בגלל זה על אזרחי. היא הרגע השתחררה. וכמו שאנחנו יודעים, כל חייל, כשהוא משתחרר, הוא צריך להצטלם כשהוא גוזר את תעודת החוגר שלו. הנה, זה... אז היא שילבה פשוט בין שני האקטים האלה. אופה, מספריים, תעודת חוגר, בום. גם סימנה וי על הקיקי וגם גזרת החוגר. מהממים חיילינו. כן, חמודים מאוד, הם באמת עושים את זה ב... באווירה של דחקה. זה אחד הטובים, הוא זכה, הוא באמת רוקד, אתה רואה שמדובר פה ברקדן, עוד שנייה תראה את התנועות שלו, איך הוא זז. הוא מכיר את התמונו, למד את השיר הזה, הוא ראה... מדובר ברקצב, רקדן צבאי. אני לא אופתע אם יש... לא, יש קוסם צבאי, רקדן צבאי, אני לא בטוח שיש. יש בתיאטרון צהל, אבל תראה, זה עובד, עשרות סרטונים. אבל אומרים לי שהוא פסל, ברגע שהוא סגר את הדלת, נפסל לאתגר. יכול להיות שהוא ינזף על ידי המפקד שאתה אומר. תראה, מגיעים שם עשרות סרטונים, ראינו שהצבא, תמיד החיילים... אמבולנס צבאי? כן, חובשת, יוצאת מהתאגד.
עכשיו הפצוע גם אמור לקפוץ יחד איתה ולרקוד, לא? אתה זוכר, היה את ריקוד המקפלות שחיילים התחילו לעשות, ואז היה את הארלם שייק שחיילים התחילו לעשות, אז עכשיו זה האתגר הקיקי. יפה מאוד. וזהו, זה מה שעובר שם מיחידה ליחידה, כל אחד השאיפה שלו קבל כמובן כמה שיותר לייקים, היום החיילים עובדים בשביל הלייקים האלה, מתאמצים בשביל הלייקים האלה. הנה המקור, הנה המקור. זה המקור, כן. מרוי שרון, כדורגלן הצבאי, וזהו, ואם יש לכם עוד סרטונים, אז כמובן, חיילים מצייצים, זה הכתובת שלכם, נכון? גם אצלנו אפשר לשלוח. הצבא כבר השלים מהעניין הזה, אנחנו כבר לא נלחם. כל עוד זה לא פוגע בביטחון שדה, לא מעלים יחידות מסווגות, לא מבזה. לא רואים צג של מחשב עם כל מיני מפות וכאלה דברים, אז הצבא הבין שזה אפילו עושה לצהל שירות טוב. לגמרי. תודה רבה, רובי שרון. תודה, דוב. הפסקה קצרה ואחריה, קריש על החוף, למעשה קרישה, זה קורה השבוע בנתניה, כמה זה חריג, כמה זה מסוכן, היא מפרפרת ממש נשימותיה האחרונות, להרבה הצער. וגם, המדים החדשים של משמר הגבול, גמישים, מדפי זהה, מתפרקים, מגניבים, יפים וגם קלים, מיד נראית תצוגת אופנת מג"ב. הפסקה, תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שוני דנסיטי, תוסף סידן לנשים מגיל 45. דנסיטי, הסידן שנאסה לוקחת לחלל. מאווררי סטאר, כוכבית 2230. שוני חסידיסטוק, הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. שם אותי בכלוב, תחת לאדמה. זה בדיוק מקום להתאבד. אתה לבד, וזה העונש שיש לי. מן בר מדבר, החלק השני, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני עברתי טיפול די ממושך בעבר. בקיצור, אני מאוד סקרן לראות איך זה עובד. אף פעם לא עברתי כזה דבר. אם תפסיק רגע לדבר, אז אולי תוכל לראות. דווקא היה לי חלום אתמול בלילה. אבל מסתבר שזה לא משנה. הפסיכולוגית, מחר ב-10. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. Combat is like cocaine. It's an enormous high, but it has enormous costs. Holy smokes, I'm going into war. A revolution was coming. You'll probably never see me again because everybody in my unit is dying. מלחמת וייטנאם, סדרת יהודית חדשה, מוצאי שבת, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות מכון אבשלום ללימודי ארץ ישראל, המשלב לימודי העשרה, סיורים ודרכים ומגוון חוויות. ערב ערב חזרנו עם הקרישה שאורכה כמעט 2 מטרים, שנפלטה לחוף נתניה, שהיא נלחמת על חייה. בסופו של דבר, אחרי דקות ארוכות שווקה חיים. אז מה עשתה קרישה בחוף נתניה, ומה גרם בסופו של דבר למותה? דוקטור אביעד שייני נמצא כעת בחדר הניתוחים של הפקולטה לחקלאות ברחובות. שלום לך, דוקטור שייני. שלום. ואנחנו רואים את הפציינטית מאחוריך. כן, קרישה כנראה אפרורית, סליחה, כנראה סנפירטנית, בוגרת, ואנחנו לקראת נתיחה, הגיע אתמול
לנתניה, הגיע לחוף חיה. אנחנו לא רואים, יש סימנים ברורים ללכידה, בדרך כלל זה הסיטואציה שכרישים נלכדים בציוד דייג ומשוחררים. מכיוון שזה בעל חיים מוגן שאסור לדוג אותו, אז הדייגים בדרך כלל משחררים אותו בים או מביאים אותו לרשות הטבע והגנים, ואז זה מגיע אלינו בעצם לבדיקה של סיבת המוות, ובכלל להבין קצת על הביולוגיה והאקולוגיה המעניינת של הקרישים האלה, שהם חלק מהטבע שלנו פה במדינת ישראל. תשמע, אנחנו רואים את התמונות והן ממש נוגעות ללב, מאוד עצובות. היא נלחמת על חייה, מפרפרת את פרפורי החיים האחרונים שלה. והכל בגלל מה? בגלל הסתבכות עם רשת דייגים או עם קרס של דייגים? מה הביא למוות הזה? אנחנו לא יודעים להגיד את זה בוודאות. זה סביר להניח שזה גרם לזה, אבל אנחנו נבדוק את זה בנתיחה. את הנתיחה אנחנו עושים בבית הספר לווטרינריה, פה ברחובות. עשינו לפני כן סיטי, בבית חולים הווטרינרי בבית דגן, על מנת באמת לנסות להבין מה היה שם קודם, ואני מקווה שאחרי הנתיחה הזאת נוכל להגיד את הסיבה הזאת. זה בהחלט תמונות מאוד עצובות. בסך הכל זה טורף על מאוד מאוד מרשים במערכת האקולוגית, וכל פגיעה בפרט בוגר זה כמובן פגיעה משמעותית. אין המונים כאלה, המספרים שלהם בים התיכון יורדים באופן דרמטי. היא ענקית, נכון? ממש גדולה. היא באורך של כמטר שמונים, וזה הגודל פחות או יותר שהם בוגרים, ובהחלט מאוד מאוד בעל חיים מאוד מאוד מרשים. הם ככה האריות והטיגריסים של הטבע שלנו בים, ובהחלט דואגים למערכת בריאה, מערכת ימית בריאה, ולכן כל פרט כזה שמת, זה כמובן פספוס למערכת שלנו. כן. חשוב להבין שהם חלק מהחי שלנו, הם לא מסוכנים לאדם, הם לא פוגעים בהם, הם לא תופסים אותם, הם לא יעשו שום דבר, אבל הם מאוד מאוד חשובים למערכת הזאת, ופה חשוב להדגיש שהם בעל חיים מוגן. לשמחתי, רשות הטבע והגנים עושה עבודה מאוד יפה כדי לשמור ולאכוף את החוקים האלה, ואף עזרו לנו להביא אותם לפה לנתיחה. הדייג שדג אותה, דג אותה במקרה, נכון? ואז הוא נבהל ושחרר אותה כי הבין שזה נוגד את החוק? בהנחה, וזה באמת דייג שדג אותה, אז כן, אז הוא שחרר אותו. גם אסור לו לסחור, בעל חיים מוגן אסור לסחור בו, ואסור לו להביא אותו לשוק. זאת אומרת, מכל הבחינות האלה אנחנו שומרים מאוד יפה על הקרישים שלנו. כלומר, הוא פעל נכון הדייג. אם אכן מדובר בדייג ואכן דג, אז הוא פעל נכון שיחזיר אותה למים. לגמרי נכון. צריך לשחרר אותם למים, קריש נלכד בטעות, זה בהחלט חלק מהפרוצדורה שצריך לעשות, כדי לשמור על הבעלי חיים האלה. הם חלק מהטבע שלנו פה בישראל. כן. הם לא פוגעים בנו, חשוב שאנחנו לא נפגע בהם. תגיד, יכול להיות שהקרישה הזו בהיריון, ואתה תדע מהעניין רק בתום הנתיחה? נכון מאוד. אתמול ערכנו פה אולטרסאונד, פה בבית חולים הווטרינרי, ואנחנו בהחלט נבדוק את העניין הזה, כי זה מאוד מעניין תהליך ההתרבות שלהם, ובאיזה שלב היא נמצאת בשלב הזה. שמע, למרות דברי הרגעה שאמרת לצופינו, נאחל להם שלא יפגשו קרישה באורך מטר ושמונים, ואם לפגוש אז מרחוק. תודה רבה לך, דוקטור אביעד שיינין, מנהל תחום טורפי על באוניברסיטת חיפה. תודה רבה, הוא ניגש כעת לנתיחה. וכעת, מדים חדשים שעמידים יותר מפני מזג אוויר, מנדפי זהה וגמישים, מחולקים בימים אלה לוחמי מג"ב. אחד החידושים המרעננים הוא מדים בגזרה נשית. מעולם לא היו מדי אישה במשמר הגבול שלנו. איתנו, רס"ר נראל רומנו, תרשי לקרוא לך האופנאית הראשית של משטרת ישראל. אם תרצה. ויחד איתה רס"ר סעיד שרה, שכבר לובש את המדים האלה, נכון? נכון. רק אני, לפני שנתחיל, אני רק אומר שנורא רציתי לשאול אותך הרבה שאלות. דובר מג"ב אמר, לא שואלים פוליטיקה. אז נשאל על מדים, בסדר? נשאל על מדים, מדים. יש המון מה לשאול. איך זה מרגיש? אחרת? זה יותר נוח מהמדים הקודמים. היה הרבה, עוד בתקופות שלי שמתי הרבה מדים במגב. אלה מדים החדשים, כאילו שאני שם אותם יותר עמידים, יותר נוח לעבוד איתם. אתה שם אותם מתחת לציוד, אתה יודע, בירושלים אך ורק עם ציוד עובדים.
אז לשים אותם עם ציוד, אתה לא מזיע, אתה לא מרגיש זיעה בתוך המדים האלה. ציוד זה אומר שכפץ. שכפץ, נשק, הכל, כל המשקל שלך, שאתה עומד בשמש, אתה לא מרגיש זיעה, אתה לא מזיע עם המדים האלה, פשוט בד נושם כזה. ובחורף גם זה יותר טוב בחורף, וזה מונע רוחות, לא חודר רוח בתוך הזה, זה רק מוציא כאילו לא מכניס. וקל יותר הבנתי. קל יותר, קל יותר, אתה יכול לזוז איתו, אתה יכול לטפס איתו, אתה יכול לעשות הכל איתו. יפה, ממש לרחף. נירל רומנו, רסר נירל רומנו. היי. מתי הבנתם שמשהו במדים אגב צריך להשתנות? בגדול, בשנה וחצי האחרונה, אגף תמיכה לוגיסטי מוביל מהפכה בעולם הטקסטיל, בכל מה שקשור במערכות לבוש. מדי מגב הם חלק מהמהפכה הזאת. אנחנו החלפנו את כל מערכת המדים לסיירים. נכון. וגם מערכת מעילים שאנחנו בטח נראה אותם. הם לובשים שחור, נכון? זה המדים החדשים שלנו. כחול נייבי. גם הבדים שלהם הם בדים ברמה טכנולוגית מאוד מאוד גבוהה. שאנחנו בעצם מובילים מהפכה שיותר מקרבת אותנו לעולם של פריטי מדף, מדים שמשמשים משטרות ויחידות לחמות בחול, מובחרות, מדים ובדים שעשו עליהם פיתוח טכנולוגי ומאפשרים נידוף זהה, סינון יובי, בעצם גם בגזרה וגם בבד עצמו יש את הטכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת. סינון יובי, כלומר, מה, המדים הקודמים אפשרו לקרני השמש לצלוט אותם מתחת? לא, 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 חלילה. עצם זה שיש בכלל חציצה, זה מהווה סינון. במדים החדשים יש סינון ברמה יותר גבוהה. יש הרי רמות של 30 UPF עד 50, פה יש לנו את ה-50 שזה הרמה הכי גבוהה. וזה קנה... מנדף זהה? כלומר, מגבינו יריחו יותר טוב? לגמרי. זה כבר חשוב, לא? בטח חשוב. כן. כאילו, החבר'ה אחרי יום בחוץ, אתה יודע. מגע של זהה, של נוזל עם הבד, מתפשט במהירות על פני הבד, ואז הוא מתייבש הרבה יותר מהר. אז הרבה יותר נוח. ברגע שהוא ימפוד עליו והוא מזיע, יש איזשהו תהליך שהוא מתבצע, שהנוזל מתפשט, והוא בעצם מתעדה. כלומר, זה יהיה ממש תענוג לפזר הפגנה בהר הבית עכשיו. תענוג, לא יודע. פחות. יקל עליהם, יקל עליהם. מקל את התחושה, מה שבאמת גם מאוד מאוד חשוב לציין במדים האלה, שיש להם סטרץ' מכני בסיב, זה אומר שהבד הוא אלסטי. בונה השפשפות? לא, הוא יכול לרוץ, הוא יכול לכרוע ברך, יש גמישות בבד שמאפשרת תנועה. מיוצר בסין, אני מניח, נכון? כרגע אנחנו בשלב הפיילוט, לא מייצרים את המדים האלה. אוקיי. ברגע שתתקבל החלטה, אנחנו משתפים את הלוחמים, נותנים להם את החליפות למדוד אותם, יהיו שאלונים, יהיה משוב, תתקבל החלטה. יפה. יש כל כך הרבה שאלות שאני רוצה לשאול אותך, אבל אני עוצר כאן, הבטחתי. השר סייצרה, תודה רבה. השר נירל רומנו, תודה רבה גם לך. בקדם אגב החדשים. עד כאן ערב, עוד מעט יעקב אחי מאיר עם העולם היום, אבל כעת רינת ספיבק, חדשות 7 פלוס 2 דקות.